שלום לכל הקהל הקדוש. השם עליכם תחיו. אנחנו נמצאים בשבוע לפני ההילולה של הרב אליהו. שבוע הבא בעזר השם ההילולה של הרב, ואנחנו ברשותכם נדבר קצת על הרב, להבין, לנסות להבין יותר לעומק. סיפור החיים של הרב. אז בתמצית, הרב נולד בשנת כנראה תרפ"ט בירושלים. כמו שכולנו יודעים, שנת תרפ"ט, בשנים האלה, היו פרעות. הפרעות של הערבים היו בעיקר בגלל מה שנקרא הצהרת בלפור. הם ראו שהיהודים הולכים ומתקבעים בירושלים. ואז המופתי התחיל להסיט את הערבים ולומר, היהודים רוצים לכבוש את ארץ ישראל, לכבוש את ירושלים, לכבוש את בית המקדש, את מסגד אל-אקצה. אלה היו ההסתות שבעקבותיהם היו פרעות תרפ"ט. וזה לכאורה אחד מרגעי המשבר הגדולים ביותר שהיו גם בצפת, גם בירופלים, גם ביפו, בכל מקום שבו חיו יהודים וערבים. אבל באמת, מתוך המשבר הזה, עם ישראל התחזק, ופה בצפת אומרים שבזכות המשבר הזה של שנת תרפ"ט, יהודים הבינו שהם לא יכולים להסתמך על העבודה הערבית ועל השמירה הערבית, ועל... צריכים לקחת את עצמם בידיים. כאן בצפת, בשנת תרפ"ט, יהודים התחילו להתארגן למלחמה בשנת תש"ח. כשהתחיל בשבת תש"ח, יהודים העיזו ונלחמו. מתי נולד בהם התובנה הזאת? בתרפ"ט. בתרפ"ט הם הבינו שצריכים להתארגן, כי יום יבוא ותהיה מלחמה. שנת תרפ"ט זה השנה פחות או יותר שבה הרב אליהו נולד. וכל החיים שלו היו בסימן ההתחזקות של עם ישראל. אסביר. למה אדם עושה מעשה בחיים? אתה לומד תורה, למה אתה לומד תורה? אני יכול לומר, אני לומד תורה כי זה מצווה. אני לומד תורה כדי שיהיה לי עולם הבא. אני לומד תורה כדי להיות חכם. אני לומד תורה, לא יודע, שלמה, כדי שיהיה לי פטור מגיוס בצבא. יש כל מיני סיבות, אדם יכול להגיד למה אתה לומד תורה, בסדר? אני לומד תורה בשביל לקבל כסף מהכולל. אם יש. אבל כל אחד מבין שכל הטענות האלה, הם... מה, אתה לומד תורה בשביל לקבל עולם הבא? כל אחד יודע שבתורה לא מוזכר עולם הבא, כי זה לא העניין. אני לא לומד תורה כדי שהנשמה אפילו אחרי מאה, אני לומד תורה כי זה אמיתי, כי זה נכון, כי זה עושה קידוש השם, כי זה להקים שכינתא מאפרה. זאת אומרת, לרומם את עם ישראל. זה לא עושה את זה בשביל שיהיה לי עולם הבא, ולא בשביל שיכבדו אותי, או שלא יכבדו אותי. כי זה רצון השם. וזה מה שאנחנו אומרים בלשם ייחוד. למה אתה אומר מה זה לשם ייחוד, קורס שבירך ושכינתה? כדי שיהיה חיבור בין עם ישראל, בין השכינה לבין הקדוש ברוך הוא. זה מילים גבוהות. במילים אחרות, זה לרומם את עם ישראל. שבאמצעות רוממות עם ישראל, מתקדש שם השם בעולם. אנחנו אומרים את זה בתפילה. יש פה תביא רגע סידור, אני אראה לכם את זה. בגדול, קדש שמך בעולמך ובעולמך, על עם המקדישי שמך, ובישועתך מלכנו תרום ותגביע קרננו. ברוך המקדש שמו ברבים. איך אנחנו אומרים, נכון? קדש שמך בעולמך, על עם המקדשי שמך. איך השם מקדש את שמו בעולם? באמצעות עם ישראל, עם מקדשי שמך. ובישועתך, בישועת השם, תרום ותגביע קרננו.
של עם ישראל, ותשיענו בקרוב למען שמך, ברוך המקדש שמו ברבים. זאת אומרת, כשכל אחד מתרומם, עם ישראל מתרומם. כי עם ישראל באמת, אני שמעתי פעם מהרב, אומר, עם ישראל זה כמו כלים שלובים. תקח 10 צינורות, תחבר אותם למטה, כן? צינורות שקופים. הם כולם מחוברים, אתה ממלא מים באחד, כולם מתרוממים, נכון? אתה מרוקן מים מאחד, כולם יורדים. הרב אומר, ככה זה הפירוש, ישראל ערבים זה בזה. אדם אחד מתחזק, כולם עולים. אדם אחד נחלש, כולם יורדים. מה קורה בדרך כלל בעם ישראל? חלק מרוממים, חלק מחלישים. כשהמרוממים גוברים על המחלישים, אז המים עולים. מזלם הלא יעלה. ולהפך, להפך. לקח הרב על עצמו לעשות כל מה שהוא יכול בחייו כדי לרומם את עם ישראל. ומי שראה את סיפור חייו של הרב, זה היה סיפור חייו. מאז שהוא כבר בחור צעיר, עוד לפני שהוא התחתן, הוא הסתובב ממקום למקום, בשביל לחזק את עם ישראל. כשהייתה תקופה שהביאו עולים מחוץ לארץ לקיבוצים, וניסו להעביר אותם על דת, הרב עצמו היה הולך, מסתובב ממקום למקום, בשביל ללמד. יהודים נמצאים בקיבוץ ההוא, בקיבוץ ההוא, מקום ההוא, מקום ההוא, לבוא לחזק אותם, לתת להם כוח, לתת להם אומץ, לשמור אותם בקדושה כדי שעם ישראל יתעלה ולא ירד. מכיוון שכל המטרה של הרב הייתה לרומם את עם ישראל, אחד הדברים שהוא מאוד נזהר בהם כל ימי חייו, היה, לעולם לא לדבר רע על יהודי. למה? אם אתה מדבר עליו רע, אתה מוריד אותו, כל המים יורדים. כל עם ישראל יורד. תמיד לחזק יהודי. תמיד לחזק. היה מסתובב ממקום למקום, עוד בצעירותו, על חשבון הפרטי. נוסע בכספו, מירושלים לתל אביב, זה היה שעתיים באוטובוס. ובתל אביב מסתובב מבכנסת לבכנסת לחזק יהודים. ככה עשה עד אחרית ימיו. גם כשהיה חולה, כל הזמן, ממקום למקום, מעיר לעיר, מכפר לכפר, מישיבה לישיבה, לא משנה איזו ישיבה שתהיה, בסוף כולנו סירה אחת. לכן אף פעם הרב לא היה אומר, אני רק שייך למזרחי, או רק שייך לחרדים, או רק שייך לציונים, או רק שייך לדתיים, או רק לחילונים. מה זה קשור? כולם עם ישראל. כולם עם ישראל. פעם בא אליו מישהו, אני זוכר, שאל אותו הרב, יש הרבה יהודים בקהילות הרפורמיות שהם מסכנים. לא המנהיגים שלהם שהם מבולבלים, אלא עמך. הוא נמצא שם, כי זה מה שיש בשכונה שלו. שאלו אותו הרב לחזק אותם, הוא אומר, ודאי, מה, הם לא אחים שלנו. הערבות ההדדית לא הולכת עליהם גם כן. הולכת גם עליהם. אז הרב היה נוסע מעיר לעיר, מדינה למדינה, בשביל זה. למרות שהרב כשלעצמו, כשהיה נוסע לחוץ לארץ, הוא לא היה אוכל פרו לחם שם. טיפת חלב לא היה אוכל שם. לא היה אוכל, היה אוכל כל... מי יוצא מארץ ישראל עם קרקרים, קצת ירקות, זהו. כל הזמן, יכול להיות שבוע, שבועיים, זה מה שהוא היה אוכל. זהו. לא יין של חוץ לארץ, לא פירות חוץ לארץ, לא בישול ודאי, לא גבינה, לא שום דבר. אף על פי כן היה, כי כל עניינו היה לרומם את עם ישראל. אז כתוב, שלת השרים, אתם יכולים לראות את זה, כותב את זה בשער החסידות, כאשר אדם כל עניינו זה לאהוב את עם ישראל ולרומם את עם ישראל, הקדוש ברוך הוא מזכה אותו גם ברוח הקודש, וגם זוכה אותו שתפילתו נשמעת. זה המעלה. וזה היה כל עניינו של הרב. כשהיה רב ראשי, בשביל זה. לפני שהיה רב ראשי, בשביל זה. אחרי, גם. הוא היה, כל כך היה לו מסירות נפש לעם ישראל, אני אומר לכם בתור ילדים זוכרים,
היו מגיעים אליו, הרב היה הולך להתפעל בנץ, חוזר הביתה, 6-7, מ-7 עד 9-5, בערך 9, היו מגיעים אנשים. כל היום עונה, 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 כל היום נכנסים יוצאים, נכנסים יוצאים, מלא. היה תור, כל תמיד היה תור כזה, ליד הבית. כל יום. 9 היה יוצא לעבודה, מספיק לאכול איזה משהו קל, יוצא לעבודה. חוזר, תשובות, שיעורים, כותב פסקי דין, נוסע מחוץ לעיר, מהבוקר עד הערב, ככה כל הזמן. הכל למען עם ישראל. מכיוון שהכל למען עם ישראל, הוא מעולם לקח, היה מקפיד, לא לקחת מכל, כלום. סיפר לי פעם איזה רב מחוץ לארץ, הוא אומר לי, סיפר לי, שאבא נסע אליו לחוץ לארץ להכתרה שלו, לחזק אותו, הוא רוצה לשלם לו את הכרטיס, את הנסיעה, בשום אופן. לא דולר, לא $1,000. סיפר לי אחד, קרוב של הרב משש, עליו השלום, אומר לי, אני הייתי עם אבא שלך כמה פעמים בחוץ לארץ בצרפת. אומר, פעם אחת, באו כל מיני עשירים גדולים, לרב, להתייעץ, שואל שאלות. כל אחד בא עם העטפה, מלאה פרנקים. הרב לא הסכים לקחת מאף אחד. אומר, אני באתי לחזק, באתי לתת, לא לקחת. תפקידי הוא לתת, תפקידי הוא לחזק, תפקידי הוא לתת כוח. לא לקחת, לא בשביל זה באתי. מה תפקידי בעולם? תפקידי. כן, צריך לשאול משהו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. ברור שעיקר הזמן של הלימוד היה כשהוא היה בישיבה. אבל מלבד זאת, כל רגע פנוי שהיה לו, היה לומד. והגמרא אומרת שכשאדם עוסק עם הציבור, נגיד דיינים, דיין שדן דין ימת להם איתו, אז עצם זה שהוא דן את האנשים, זה כמו לימוד תורה. ואולי זה הלימוד תורה במדרגה הכי גבוהה שלו. כי אתה לא רק לומד את התורה, אתה מיישם את התורה. כך אומרת הגמרא. ועוד אומרת הגמרא, מי שעוסק עם הציבור, אז תורתה מתברכת. התורה שלו לא רק משתמרת, אלא גם מתברכת. זאת אומרת, יש לו סייעתא דשמיא בלימוד. באמת ראינו שיש לרב הרבה סייעתא דשמיא בלימוד. מי שהיה בבית היה תמיד יכול לראות את זה. שהיה סייעתא דשמיא, אז זוכר. כל שאלה ששואלים אותו, היה זוכר. היה פותח ספר, זה אני ראיתי, לא יודע, איזה כמה עשרות או מאות פעמים. הם מביא ספר, כשהיה פותח, תמיד אני אפתח לו במקום שהוא צריך. אז לא תגיד פעם, פעמיים, עשר, תמיד. הוא פעם בעצמו סיפר, שפעם הוא היה אצל הבבא סאלי, והיה שם דיון הלכתי. ובבא סאלי אומר לו, תגיד מה אתה אומר? אז הוא אמר לו, הבן ישחר אומר כך וכך. אם מישהו אחר אמר לו, הבן ישחר לא אומר ככה. אמר הבבא סאלי, נהיית ספר בן איך זה. אז אמר לרב, הנה פה יש ספר בן ישחר, תביא. הרב תפתח, הוא אמר לו. הרב פתח, וכדרכו נפתח לו בדיוק במקום. אבל היה נעים לו ככה ל... התחיל דפדף, ימינה שמאלה. אמר לו בבא סאלי לרב, גוזרני עליך שתקרא במקום שנפתח לך, תקרא. ככה אמר לו. אז הרב לא היה לו ברירה, במקום שפתח, קרא. והסתבר שזה כמו שהרב אמר. היה לו סייעתא דשמיא. הוא בעצמו סיפר לי. כמה פעמים הוא הסתפק באיזה הלכה, פתח ספר, בדיוק מה שהוא הסתפק היה כתוב. עזרו לו. למה? משמיים ראו שהוא עושה את זה לא בשביל עצמו. הוא עושה את זה בשביל עם ישראל. לא לכבודו. מה אומרת? חכם אחד אמר לא לכבודי, לא לכבוד בית אבא, כי אם לכבודך שלא ירבו מחלוקות בישראל. אז גם ככה היה דרכו של הרב. כל מאמץ שהוא היה עושה,
בשביל זה. כמה היה מתאמץ לעשות אחדות. למה היה מתאמץ לעשות אחדות? כי אחדות בעם ישראל עושה כוח לעם ישראל. זה מקים שכינתה מאפרה. להקים שכינת עוזנו. להבין מה פירוש, מה פירוש שכינת עוזנו. מה פירוש המושג הזה? אתם מבינים מה זה המושג, המושג שכינה? מה זה המושג שכינה? שכינה לא כתובה בתורה. המילה שכינה, שכינה לא כתובה בתורה. כתובה בזוהר. מה פירוש המילה שכינה? בתורה כתוב, ושכנתי בתוכם. שם פועל, כן? שהשם נמצא בתוך עם ישראל. פירוש המילה, כי השם אלוהיך בקרבך, אל גדול ונורא. יש אלוקים שברא שמיים וארץ, יש אלוקים שהוא מקיף כל אלמין. יש אלוקים שהוא ממלא כל אלמין. כשאתה אומר, הקדוש ברוך הוא נמצא בקרבך, כן? אז זה אל גדול ונורא. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. מה פירוש השם בקרבך? ששם השם נמצא בתוכך. מה הפירוש? הרי כולנו מכירים שיש, שהאלוקים זה לא יראני האדם וחי, נכון? יש סיפור על הקיסר שפעם אחת הגיע לרבי יהושע בן לוי, אבל אני רוצה לראות את הקדוש ברוך הוא. סיפור מוכר. אמר לו, אי אפשר. אמר, אני הקיסר, תגיד לי, אי אפשר. אמר, טוב, מחר בצהריים. מחרת בצהריים, בא רבי יהושע בן לוי לקיסר, אמר לו, בוא, בוא, אני אראה לך. כולכם מכירים את הסיפור, הוציא אותו החוצה, הראה אותו את השמש, אמר, הנה, תסתכל. אמר לו, מה, זה אלוקים? אמר לו, לא, זה קטן שמשב. אמר לו, אני לא יכול להסתכל. אמר לו, הקטן שמשב אתה לא יכול להסתכל, עליו אתה יכול להסתכל. סיפור קטן בגמרא, איך מסבירים לעובד אלילים מה זה אלוקים. נו, אז אם הקדוש ברוך הוא, קטן שמשב זה השמש. והוא, אין לנו, נגיד, מיליון, מיליארד שמשות, בסדר? זה יכול, יכול להיות בקרבך הדבר כזה? תשרף בשנייה. אתה חייב לומר שמשהו מתוכו נמצא בתוכך, נכון? חלק מכבודו לבשר ודם. חלק מחוכמתו ליראיו. משהו, חלק ממנו נמצא בתוכנו, נכון? אז מה הציווי? אז זה כבר בי. אז אתה יכול להיות מודע לזה, אתה יכול להתעלם מזה. אתה יכול לפעול על פי זה, אתה יכול לשכוח, כן? אם הנשמה היא קדושה והגוף הוא טמא, אז יש נתק, קרת. ונחרטה הנפש ההיא. ואם הנשמה הקדושה וגם הגוף קדוש, אז ניכרת השכינה גם בגוף, לא רק בנשמה. זה נקרא שכינה. גילוי הקדוש ברוך הוא בתוכנו, אבל במדרגה שאתה מסוגל לספוג אותה. מה הפירוש ייחוד קוד שבריך הוא שכינתו? שאותו חלק שבתוכנו רואים איך הוא מחובר לחלק האינסופי העליון. רואים איך החיים שלי הם נובעים מחי העולמים. איך החוכמה שלי היא חלק מחוכמתו יתברך. היא לא מותקת ממנו. איך השמחה שלי היא חלק משמחה, ישמח השם במעשיו. איך החיים שלי זה חלק מחי העולמים. איך כל המציאות, איך הקדושה שלי היא חלק מהקדושה שלו. זה הפסוק, נכון? והתקדשתם, והייתם קדושים, למה? כי קדוש אני. זאת אומרת, הקדושה שלנו היא חלק מקדושות היתברך. השלום שבינינו זה חלק מהשלום בשמיים. אתה אומר, עושה שלום במרומיו, הוא ברחמיו יעשה שלום עלינו. השבת שלי היא חלק מהשבת שלו. למה אני שובת בשבת? כי שיש לי במסע השבת השמיים את הארץ, הוא במשביעי שבת ינפש. אבל הוא שבת ביקום כולו, אני שובת בארבע אמות שלי. לא משנה. השביתה שלך בשבת היא חלק
מהשביטה שלו. זה ניסיון להבין קצת את המושג שכינה, נכון? השכינה יכולה להיות מצומצמת, בגלות, שכינתה בגלותה. גילוי שם השם עלינו הוא קטן, לכן זה חילול השם, כתוב שעם ישראל בגלות, וחיללתם את שמי בגויים, באמור אליהם, עם השם אלו מארצו יצאו. וגאולה זה למען שמו באהבה, קידוש השם. והתקדשתי והתגדלתי, כן? והתגדלתי והתקדשתי לעיני עמים רבים. זה המושג שכינה. אם אנחנו מרוממים את עם ישראל, אנחנו עושים גילוי של השכינה. היא הרבה יותר נוכחת, הרבה יותר פועלת, הרבה יותר ניכרת. וראו כל עמי הארץ כשם השם יקרא עליך וירומים יקרא. בגלות, מבזים אותנו. שכיר ומאוס תסימנו בקרב העמים. זה לא ניכר. לא ניכר קדושת עם ישראל. להפך, מבזים אותם. כן? אבל בגאולה, יותר ויותר מכבדים אותם. יותר ויותר מבינים מה זה חוכמתם, מה זה קדושתם, מה זה תורתם. יותר ויותר מבינים, יותר ויותר מתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא. זה המושג ייחוד קודש בריחו ושכינתה. זה היה כל חייו של הרב. כל חייו של הרב זה. זה אגב, הפך חטא המרגלים. למה זה הפך חטא המרגלים? כי מה אמרו המרגלים? כתוב, אמרו המרגלים, חזק הוא ממנו. מה הכוונה חזק ממנו? חזק מאיתנו, נכון? חזק מעם ישראל. הקדוש ברוך הוא יותר, הענקים יותר חזקים מעם ישראל. חכמנו אמרו שהפירוש הוא לא חזק מאיתנו, זה דרש כבר, חזק ממנו. אבל זה לא מה שהם אמרו. מה הם אמרו? חזק ממנו. אבל זה אותו דבר. אם אתה אומר חזק ממנו, והשם עליך בקרבך על גדול ונורא, כן? אז אתה מקטין את הקדוש ברוך הוא. אם השם בקרבך ואתה אומר אני חגב, אתה מקטין אותו. אבל אם השם בקרבך ואתה שכר לגוי גדול, אתה מקדש אותו. לכן תמיד הרב היה דואג לכבודם של ישראל. דואג שתמיד ידברו עליהם טוב, שאף אחד לא ידבר רע על ישראל. אם היה איזה גוי מדבר על ישראל, הרב ישתה לו את הפה. יש את הסיפור המפורסם שהיה במערת המכפלה. אני מניח שכולכם יודעים, מכירים אותו, אני רק אזכיר אותו. כשהרב עליו שלנו היה במערת המכפלה, בששת הימים, אז הסיפור מפורסם. הרב בא למערה, היו שם הרבה חיילים שממש נעשה על ידיהם קידוש השם גדול, כבשות, שחררו את חברון, את הכל. ובאו שם, הכל היה שטיחים, פעם ראשונה, אחרי 2,000 שנה, יהודים נכנסים למערה. פלא גדול. ומרגשים בני בית. היו פעם, מדי פעם איזה יהודים שככה התגנבו למערה, אבל כמו גנבים בלילה. פעם נכנסו כמו, כמו בעלי הבית. אז החיילים ככה נחו על השטיחים. חלק ישנו, חלק אכלו. והרב עלי אבא היה שם, סיפר לי מישהו שהיה נוכח, אומר באמצע שהרב שלו נמצא שם וכל הקצינים הבכירים נמצאים שם, יוצא השייח של המערה וצועק ומקלל, אומר אתם היהודים, אין לכם פה מה לעשות במערה, אתם מחללים אותה. אנחנו ערבים באים לפה, נוטלים ידיים 5 פעמים, הכל ככה בערבית, מכבדים את המקום, אתם ישנים פה, אוכלים פה. כולם שתקו, לכאורה צודק, חילול השם. הרב לא יכול לשתוק שיש חילול השם, שמורידים את כבודם של ישראל. אז הוא בא ואמר לשייח בערבית, אסמה יא שייח, תקשיב שייח. אתה יודע, אם יש מלך, והעבד שלו בא ומביא אוכל עם בגדים מלוכלכים, עם כלים מלוכלכים, המלך יערוק אותו, יזרוק אותו לכלא. אבל אם הבן של המלך, שלא היה בבית שנים, יחזור הביתה, כולם מתגעגעים לו,
מחכים לו. חזור הביתה, הם גדים קרועים, מוכלכים. מישהו יגיד לו, ככה לא באים לאבא ואמא? יחבקו אותו, ינשקו אותו, יאהבו אותו. אומר, אתם בני השבחה, אבן אל-פתמה. אתם בני השבחה. אז אתם באים מכובדים. אנחנו הבנים של שרה. שרה מקבלת אותנו אפילו עם נעליים ועם בוץ. והם נשען פה והם נאכל פה, זה הבית שלנו. והשייח התפוצץ. לא מפנס המשך הסיפור. למה הרב עשה את זה? כי כבודם של ישראל זה כבודה של השכינה. ובכל מקום שהרב היה יכול להגן על כבודם ישראל, כך הוא עשה. בארץ, בחוץ לארץ, בכל מקום שהוא. פעם היה מעשה, אני ראיתי את זה, הגיע אליו ביבי, היה איזה משהו עם קלינטון, בוש, לא זוכר מי זה היה. וביבי מאוד דאג, יחילך, ילחצו עליו, לא ילחצו עליו. אמר לו הרב, תקשיב, אתה הולך לשם, ותזכור שאתה לא הולך לבד. איתך, הולך אברהם אבינו. השם נשבע לו, קראת לו ברית, לזרחה ייתן את הארץ הזאת. איתך הולך הבעל שם טוב, הגול מווילנה, סבא שלך. הוא נין ונכד לגול מווילנה. איתך הולך רבי שמעון בר יוחאי. רחל אימנו הולכת איתך. מי זה קלינטון? אתה יודע מי הולך איתך? ככה דיבר איתו. רבע שעה, חצי שעה. אני ראיתי, ביבי נכנס כפוף כזה, יצא ככה. כי זה היה התפקיד של הרב, להקים את עם ישראל. חזק את מנהיגי ישראל. תת להם כוח, תת להם אומץ. אני זוכר פעם הגיע לרב איזה שר אחד. שר קצת עשה שטויות מדי פעם. ובערב, בשעה 11 בלילה, הרב גמר לקבלת קהל, אז הוא נכנס לדבר עם הרבנית, שותה הייתה קוסטי ב-11 בלילה תמיד, במטבח, במטבחון. והיא שואלת את השאלות, מה היה? מספר לה, מה היה משך היום? אז היא אומרת לו, מה קיבלת את השר הזה? לא מגיע לו שתקבל אותו. ככה עשה, אחרת עשה. אמר לה הרב, וכי רק זאת עשה לנו השר הזה? רק זה החיסרון היחידי שהוא עשה? אני מכיר עוד 10 חיסרונות אחרים שיש לו שלא אמרת. ואת לא יודעת. אבל מה התפקיד שלי? לחזק אותו. לכוון אותו, לתת לו כוח, לרומם אותו. זה התפקיד שלי. לא לשבור אותו. וכך תמיד הרב היה עושה. בין אם זה ראש ממשלה ושר, ובין אם זה ילד קטן. סיפר לי פעם מישהו שהגיע עם בית ספר פלאים של ילדים למסיבת חומש. והרב ישב במשרד, והילדים חיכו, והרב לא ירד. אמרו לו, מה קרה? שגריר גרמניה בישראל ימצא אצל הרב. אמרתי לעצמי, אומר אותו בן אדם, אני אגיד לו, ילדים מחכים לו. דפק בדלת, נכנס, אמר, ראה את הרב יושב עם השגריר, אומר לו, הרב, יש פה למטה בית ספר, עם 500 ילדים מחכים לך. אמר, הרב, 5 דקות אני יורד. הוא יצא, אומר לשגריר, אדוני השגריר, תודה רבה שבאת לבקר אותי, וזה אני ממהר פה, זה דבר חשוב מאוד. טוב, מה יגיד השגריר? הרב ממהר מאוד, זה דבר מאוד חשוב. טוב, עוצרים את השיחה באמצע, והרב לובש את הגלימה ויורד למטה, לילדים. אז אומר לי הבן אדם, התפלאתי, מה זה חשוב מאוד? זה חשוב מאוד. זה חשוב מאוד. חשוב מאוד זה הילדים. כי תפקיד הרב זה לרומם את עם ישראל. זה תפקידו, ואת זה הוא עשה. לא השגריר הגרמני. פעם, סיפר לי הרב זעפרני,
היה איזה קבלת פנים למלך ספרד בכנסת. והגיעה איזה משפחה לחלקה. ילד הגיע לחלקה. והרב דיבר איתו, והעיר לו פנים, וסנו חלקה, ובירך אותו. והרב זעפרני מספר לי, אמרתי לרב, הרב, מלך ספרד מחכה בכנסת. הרב מסתכל עליי, אומר לי, הילד הזה יותר חשוב ממלך ספרד. זה עשתה מילים? זה היה האמת לאמיתה. פעם סיפרה לנו אישה אחת, שהיא אומרת, כל החיים שלה גדלה במשבר, ממשבר למשבר. למה? איזו טעות בחינוך שלה, במקום לחזק אותה, החלישו אותה. והיא לא האמינה בעצמה, וכל מה שהיא עושה היא טועה ונפלת ונכשלת. ממש חייה הלכו מדחי אל דחי. אמרו לה, לכי לרב. באה לרב, אחרי התפילה בנץ, ראתה איזה 100 אנשים שם. לא לה אומץ להידחף. אז היא מסתכלת, וכך הרב יוצא בבית כנסת, ובדרך לאוטו, והיא, אין לה את האומץ להידחף, להגיד הרב, יש לי שאלה. אמרה, את הרב נכנס לאוטו, ופסידה. ככה מצטערת, יורדת לה איזה דמעה כזאת. היא רואה את הדלת של האוטו נפתחת, הרב יוצא, מסתכל, מסתכל, רואה אותה מרחוק, אומר לה, בואי. מה בואי? הרב קורא לה, היא ככה הולכת ביסוס, אומר לה, בואי. היא מתקרבת, אומר לה, אנשים זוזו, יש לה רוצה לדבר משהו, לא מכובד שתקשיבו. אנשים זזים, והיא ככה מדברת עם הרב, מסביב ככה, במרחק, עומדים איזה 50 אנשים, ואומרת, כבוד הרב, לא נעים לי, אנשים החשובים האלה, מחכים לי בגללי. היא אומרת, הוא הסתכל עליי, הוא אומר לי, את חשובה. עכשיו, אני פה בשביל לענות לך, מה שאת צריכה. את הכי חשובה עכשיו. היא אמרה, במשפט הזה, בשתי המילים האלה, שהוא אמר לי, הוא הפך לי את החיים. כל החיים שלי אמרו לי, את לא שווה. והרב אומר לי, את חשובה. מאותו רגע, החיים שלי התהפכו. כי הוא, זה התפקיד שלו היה, לחזק את עם ישראל. לרומם את עם ישראל. לגלות את הכוח הפנימי הקדוש שיש בעם ישראל. שיש בכל אחד ואחד. אם הייתם פוגשים אותו עכשיו, כל אחד מכם היה מרגיש שאתה אומר שמש לא מהירה, כמו לפיד. שהוא עטלה כלפיד עיוור. כי הרב היה רואה בכל אחד מכם את כל האור והקודש. גם מספרים על הארי הקדוש. הארי, מספרים עליו שכל אחד ואחד הוא אמר לו, מה מעלתו? מה תפקידו? מה שליחותו? מה עוד שלו בתורה? מה השליחות שלו בחיים? נתן לנו כוח ואמר, תכוון פה, תכוון שם, כל פעם, תשים חלקנו בתורתך. זה היה התפקיד של הרב, להמשיך את אותו דרך. לחזק כל אחד בשליחות שלו בעולם. שהוא התבלבל. היו כאלו אמר להם, אתה תלך לצבא, היו כאלו אמרו, אתה תלך למסחר, אתה תהיה מורה, אתה תהיה מנהל, אתה תהיה ראש ישיבה, אתה תהיה ככה. כל אחד דחף אותו לכיוון שלו. כי כל אחד יש לו שליחות אחרת. אתה תלמד הלכה, אתה תלמד קבלה. כל אחד והשליחות שלו בעולם. וזה למה? כי זה תפקיד של הרב להקים שכינת עוזנו. להקים את עם ישראל, לחזק את עם ישראל, תת לו כוח לעם ישראל. אני אספר לכם קצת על הרב עליו השלום. שתבינו מה היה הכיוון שלו. לחלק התשיעי, הרב. מה? עכשיו, לחלק התשיעי, הרב ספר. אתם סיפור מהלק התשיעי? השאלה מספר זה, אני טובה. אספר לכם סיפור מהלק התשיעי. הסיפור הראשון מהלק התשיעי. זה עוד לא, זה עכשיו רק מודפס. עוד כמה ימים יהיה לכם מוכן.
סיפר לי מישהו, אני אגיד לכם, סיפר לי יהודי, יש פה בצפת יהודי אחד, קוראים לו הרב רייך, הוא הרב של חסידי צאנץ פה בצפת. על אח שלו קבוע מתפלל בכותל, בנץ. באתי שם יום אחד בנץ, ואני רוצה לספר לך סיפור על אבא שלך, שאני הייתי עד לו. הוא אומר, זה היה בפורים. פללנו מוקדם, אני התפללתי אצל הרב עובדיה. ובבוקר פורים, הייתי רק אני והוא. אף אחד מהעוזרים, זה לא היה שם. אומר לי, אף אחד לא נמצא פה, בוא נלך להביא משלוח מאות לרב אליהו. לא, אם היה שם העוזרים, היו לו, לא, זה ככה. לא משנה. לא היה. ברוך השם שלא היה. אומר, רצתי מיד, לקחתי את המשלוח מאות הכי גדול שיש. ארגנתי מהר, הבאתי מכונית, נסענו שנינו. הגענו לבית של הרב, מוקדם בבוקר, אחרי התפילה בנץ. דפקנו בדלת, הרב פתח, הרב עובדיה ואני, הוא ראה אותנו, התכנסו. אומר, הרב בכה מרוב שמחה. ממש, הוא אומר, ישב שם ודירו ביניהם דברי תורה ושמחה, אהבה ואחווה, שלום ורעות. אומר, ראיתי מה זה בעיניים, ליהודים הייתה אורה. אומר, שמע, זהו, הרב. רק ככה אנחנו, אומר, זה, למה זה היה? כי לא היה כל הגיחזי למיניהו. אז זה שכך היה כשאין כל המפרעים למיניהם. זה סיפור, אני שמעתי ממי שהיה בעל מעשה, לא תגידו כלי שני, כלי שלישי, כלי ראשון. כלי ראשון. סיפור. יש הרבה סיפורים. יש הרבה סיפורים שבתגזור עומר ויקום לך. הרבה סיפורים. יש הרבה סיפורים של התמדה בתורה של הרב, על המידות של הרב. הרב מעולם לא היה, כמו שסיפרתי לכם קודם, לא היה מפסיד מישהו. סיפרה לי איזו אישה אחת, אומרת, פעם אחת הרב היה בחספין, בחנוכת הבית של הבן שלי, הנכד שלו. הוא עבר, אז הרבה אנשים ליוו אותו. הוא אומר, אני שמש מהשבילים בין הבתים, אני מספרת אישה אחת, אני עמדתי לשביל, וככה חבורה מגיעה, לא היה נעים, זזתי הצידה. אבל מאוד רציתי שהרב יברך אותי, אבל איך אני יכולה? להקה של כמה אנשים מלווים אותו, 10-20 איש, אז כאילו לא רציתי להפריע להם. הרב עבר, ראה אותי בצד, עצר. הסתכל, בירך אותי, אמר לי, מה את רוצה? אמרת לו, בירך אותי, המשיך. את הסיפור הזה שספר לכם, אני שמעתי אותו אולי 100 פעמים. כל פעם אחר, מישהו אחר מספר אותו. אחד אומר ככה, אחד אומר ככה. אומר, גם היה מאות אנשים, איזה מישהו רחוק, הרב היה רחוק, עושה לו... מה? אפשר מכל הספרים, פלקט, איזה... עשרות סיפורים כאלה. הרב היה לפעמים בא לאיזה אירוע. קבלת פנים, יכולת איזה 100, 200, 300, 1,000 איש, מישהו רוצה אותו בקצה, הרב אמר לו, הוא עושה לא. דבר איתו ככה מרחוק בסימנים. לא, תמיד, הסיפורים האלה הם בלי סוף. ילד, אם ילד היה רוצה לדבר איתו, הרב היה עוצר, נדבר איתו. ככה. ככה, פעם סיפר לי מישהו, אומר פעם אחת, בא איזה ילד אחד, לדבר עם הרב, והרב בדיוק ענה תשובה למישהו. אבל ילד, ילד, לא מבין. אמר לו, הרב, אני שואל אותך, למה אתה לא עונה לי? כולם צחקו. אמר לו, הרב, מה אתם צוחקים? אני בוכה כשהוא אומר אותו בדבר כזה. מה, אני לא עונה לו? יכול להיות שרב לא יענה, שואל אותו, מצווה אתה עשה לענות לו. לילד! הרב היה עובר ברחוב, היה איזה מישהו בא עם עגילים, עם גופייה, עם זה. הרב היה עוצר, שומע אותו. מה זה? יש תפקידי לרומם, כל אחד. מה זה משנה? מי זה משנה? כל אחד. זה הרב היה תפקידו להקים שכינת אורזנו. שהיא נמצאת בתוך כל אחד ואחד מאיתנו. בתוך כל אחד ואחד מאיתנו. זהו. קצת סיפרתי לכם על
מרן, הרב אליהו, למה סיפרתי לכם? לא בשביל שעת סיפור לפני שנה, אלא שכל אחד יבין שהכוח הזה נמצא בתוכו. הכוח הזה של הרב נמצא בתוך כל אחד ואחד מאיתנו. יהי רצון שהכוח הזה יפעם בכם, יצמח בכם, יתחזק בכם. שגם אתם תהיו כמוהו. אמן. חזקו ואמצו. אמן. עכשיו אנחנו בגיל הזה, אנחנו עדיין לא שומעים. יכולים, בטח. רבי עקיבא התחיל בגיל 40, אתה לא יכול להתחיל? אנחנו נתחיל עכשיו ונצליח בזאת השם. אנחנו נצליח בעת השם. בטח שאפשר. הרב היה אומר, כל אחד יכול להיות כמו אבא בסאלי. ככה הרב היה אומר תמיד. הוא אמר, כל אחד יכול כמו אבא בסאלי. אנחנו נגיד, כל אחד יכול להיות כמו הרב אליהו. כך כתוב. כל אחד יכול כמו אבא, כל אחד יכול להיות רבי עקיבא, כל אחד יכול להיות רשב"י, כל אחד יגיעו מעשה למעשה אבותיי. כל אחד יכול. אה, זה לא בשורשי נשמות, יש נשמות. אה, זה התירוצים של יצר הרע. לא, באמת. לא, לא. אני באמת אומר לך. ודאי, אנחנו רוצים להגיע למעלה הכי גדולה שלנו ולמצות את עצמנו. אחי, יקירי, אל תגיד שורשי הנשמות. אל תגיד דבר כזה. כי זה תירוץ של אדם להיות קטן. למצות את כל מה שיש בי. יכול להיות שאני באמת יש לך שם. אתה תמצא את כל מה שיש בך, וזה יביא אור לעולם. אל תגיד, זה הרב אליהו של הנשמה הקדושה, טוב, אני... זה לכן הרב אליהו היה אומר את המשפט הזה, שלא תגיד את המשפט הזה. אני לא יודע, הרב, זה לא עניין, זה פשוט, האם זה לא תלוי בזה? אתה שואל שאלה. ברגע שהרב היה אומר את זה לא פעם, 100 פעמים אני שמעתי אותו אומר. כל אחד יכול להיות כמו אבא בסאלי, זאת אומרת, לא תלוי בשלושה נשמות. תעביר במה שאתה עושה. אם זה מה שהוא אומר. כשהוא אומר כל אחד, זה... לא, עזוב, מי לנו בקים משושי נשמות כמו הרב וכמו אבא בסאלי. אבל הוא אומר, כל אחד יכול להיות כמו אבא בסאלי, זאת אומרת, כל אחד יכול להיות כמו הרב אליהו. להיות ממש, או כמו שאבא בסאלי ניצל את הפוטנציאל של... תחזרו עם הפלפולים עכשיו. אל תחזור על פלפולים. כל אחד יכול להיות כמו אבא בסאלי. איך עושים את זה למעשה? אדם מלא... כתוב בספרים. איך הוא למד תורה, באיזה שמחה הוא למד תורה, איך הייתה לו אהבת ישראל, איך הוא התפלל, איזה התמדה הייתה לו. יש הרבה הנהגות של אבא בסאלי. בן הרב היה מספר על הנהגות של אבא בסאלי. הוא אומר, אתם רוצים להיות כמו אבא בסאלי? אני אספר לכם מה הוא היה עושה. כך הרב תמיד היה אומר. אני מספר עליו את ההנהגות שלו. זה לא ההנהגות שלו. היה דיין בערפוד בגיל 24. בקיא ב-24, אתה בקיא בכל חושן משפט. זה בבא סאלי, לא ערק. ערק יש גם בכל בית משתה. ערק בלי ללמוד את התורה כולה, זה להיות שיקור. זה משתה. מי שחושב שהוא כמו אבא בסאלי, ישתה כוס ערק, כמו אבא בסאלי, זה הכל הזיה. מי שחושב כמו אבא בסאלי, צריך ללמוד תורה כמו אבא בסאלי. אחר כך, ישתה טיפה ערק, לא יקרה לו כלום. אבל אם אדם לוקח את הערק, אומר, אני אבא בסאלי, שותה ערק, בכל בתי מרזח מלאים מדמיונות כאלה. זה שטויות והבלים. אבא בסאלי זה לא ערק, אבא בסאלי זה תורה. זה לקום כל בוקר בנץ, ולטבול כל בוקר במעיין, מים קרים. זה כל דקה לא לבטל, זה ענווה כמו שטיח. זה מסירות נפש לעם ישראל. היה מוסר את נפשו למען עם ישראל, כל תפילה שלו הייתה מסירות נפש לעם ישראל. זה התפילה של בבא שלי הייתה. אני אקח את הכל, לא רוצה עולם הבא, אקח את הכל. ככה אני מתפלל. יותר הכל עולם הבא שלו של כל יהודי. אני שמעתי עדויות מאנשים שסיפרו לי. מוותר על כל העולם הבא שלו בשביל כל יהודי. מוותר על החיים שלו בשביל יהודי. אני אומר, ריבונו, קח את החיים שלי בשבילו. ככה אני מתפלל. זה לא ערק, מה ערק? כן. היו דוגמאות שהרב היה תקיף. אבל זה... על כל 1,000 פעמים שהיה לו חסד, פעם אחת היה לו דין.
אולי, על 2,000 פעמים חסד, פעם אחת היה לו דין. ברור היה לו דין. אמא שלי פעם סיפרה לי שהיא שמעה אותו צועק. היא אמרה לי, מי החתונה לא שמעתי אותו צועק? אני שמעה אותו צועק. נכנסתי לחדר, אני שמעה אותו בטלפון, צועק, מה אתה חושב לך? זה אמא שלך? מה אתה מבטר על אמא שלך וזה? אז היא כותבת לו, מי זה? כותב לזה ראש הממשלה. זה היה בהסכמי אוסלו שרבין ויתר על קבר רחל. הוא אמר, על הקבר שלי לך תוותר. אתה מוותר על קבר רחל? אמא של כולנו, אתה מוותר על זה? צעק עליו. מה, על קבר רחל אתה מוותר? אז שינו את הסכמי אוסלו וקבר רחל נכנסתי בחזרה למפות. אבל זה היה שיח. אני יודע לצעוק. וגם צריך לעמוד בתקיפות מול ראש הממשלה, מול... עמד בתוקף. גוש קטיף. כן, יש הרבה דוגמאות של התקיפות. אבל רובה דרובה של חייו היה הערת פנים. כמו משה, פני משה כפני חמה. כל היה הערת פנים. כשהיה צריך, היה דעה. אני ראיתי כמה פעמים, אני פעם הייתי נוכח, ראיתי. ישבתי איתו, אומר עם טלפון, מישהו מדבר, אומר, תקשיב, הנושא שלך נמצא את בית דין, אסור לי לשמוע אותך, אסור לי לשמוע אדם בלי צד שני, שמוע בין אחריכם. אז אומר לו, משום כבודך, אני לא אסגור את הטלפון, אבל אני מוניח, מוריד את הטלפון על ה... לקח את השפופרת, הניח אותה על הרצפה, הוא מדבר, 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 הרב לא שומע. אמר לו, מותר על פה לך לשמוע מישהו, זה רב גדול, אבל שכחת עליך. הרב לא רוצה לבזות אותו, אבל לא שמע. אמר, אם הוא זה, אסור לי לשמוע. אבל גם קטע בגמרא שהיו רבנים, אני לא זוכר בדיוק איפה, שהם היו לא רוצים לשמוע את בעל הדין, או שהוא עזר להם, סייע לו באיזה משהו כזה, ואז מה הוא אמר, אני כבר לא יכול לשפוט אותך. נכון. הרב היה מאוד נזהר, מאוד נזהר. יש הרבה אנשים שהיו פעם, בא אליו מישהו פעם אחת, בא אליו מישהו לקבל ברכה. אז הרב אמר לו, לפני 5 שנים, אתה עשקת את האחיות שלך. עכשיו אתה מתפלל למבט שלך לא מתחתנות, תחזיר את מה שגנבת, תקבל ברכה. פעם היה מעשה, אני שמעתי את זה מהרב. איפה בצפת רב, את קוראו לו הרב דיין. היה רב פה ראשי בצפת. פעם איזה יהודי אחד בא אליו, אמר לו, הרב, יש לי איזה ביזנס לעשות, תתפללו עליי בקבר רשב"י, נתן לכל אחד 100 לירות. תביא 10 אנשים. טוב, הרב דיין הלך לקח 10 אנשים, אמר, תקשיב, מישהו יבטיח 100 לירות, בואו, תתפעלו עכשיו בשבילו שעה. באו, התפעלו בשבילו שעה, הוא עושה את העסק, הצליח. אמר לו הרב דיין, תשלם לאברכים, מסכנים, הבטחת להם. אמר לו, רק 50 לירות אני אתן להם. אמר לו, הבטחת 100. אמר, חתמתי, עשיתי חוזה. לחצתי יד, עשיתי קניין, לא. אמרתי, אמרתי. לא מחייב. אמר לו, הרב דיין, אבל זה אני אברכים. אמר לו, אתה רוצה? את החמישים, גם החמישים האלה, תחתום לי שאתה ותר לי בעולם הזה או בעולם הבא. נתן לך את החמישים. הרב דיין התקשר לאבא. אבא דיבר עם הבן אדם. אמר, ככה, מה, תכריח אותי? לא רוצה לתת. עשיר יענה הזאת. אמר לו הרב לרב דיין, תיקח 50, אל תדלג, אלוקים ישלם לו. עברו 10 שנים. השיר הזה הלך, עשה, היה איזו עסקה. לקנות איזו אדמה. ראה לו את הכסף, אמר לחבר שלו, תשמע, יש פה איזו עסקה, נעשה אני ואתה חצי חצי, אמר לו, לך תחתום בשמי חצי חצי. הלך, חתם בשמו, וקנו את האדמה, וירד דרכה. הוא בא למכור, אמר לחבר שלו, חצי חצי. אמר לו, מה חצי חצי? אמר, אתה סיכנו? אמר, זה רק דיברתי. הלכו לאדמור מצאנס. אמר להם, אדמור מצאנס, אני לא פוסק לכם, לכו לרב אליהו. טוב, שניהם באים, שניהם מתקשרים לרב, הוא לרב, כך וכך העניין. באו לרב, הרב, שומע את הקול של באדם, אמר, אני מכיר את הקול הזה, שמעתי אותו פעם. נזכר, זה אותו אחד. הוא מספר,
אמר להם הרב, אני לא יכול לדון לכם. אמר לו, למה? אומר, אתה אומר מילה זה מילה? אמר לו, כן. הוא הבטיח. ולפני 10 שנים, מה אמרת לרב דיין? מילה זה לא מילה. מילה זה לא הבטחה. אמר לו, זה לא אני. אמר לו, מה זה לא אתה? אני מכיר את הקול שלך. זה אתה. אם מילה לא מילה, גם עכשיו מילה לא מילה. אני לא אתן אתכם. לכו לרב מצאנס. חזרו לרב מצאנס, אמרו לו, הרב, לא מסכים אתם אותנו. לא מסכים. אמרו לו, למה לא מסכים? תגידו למה לא. אמרו לו, אמר הרב צודק, תלך, תשלם לרב דיין. אמרו על כורחו, בא לרב דיין, שילם לו את הכסף, אחרי 10 שנים. שילם לו את הכסף. חזר לרבי מצאנס, אור החבר שלו אמר, אתה יודע מה? יאללה, אני הפכתי, אני... מילה זה מילה. זה מעשה שהרב שמעתי את זה מהרב בעצמו. שהקדוש ברוך הוא יזכה אתכם לעלות, לצמוח, מעלה, מעלה, השם עליכם תחיו.